בדירה של דניאל ג'יידל במנהטן יש הרבה חפצים שמזכירים את ישראל. We had the chance on my first day to meet Shimon Peres, and he was so kind as to sign my book. אהבתו למדינה החלה מגיל קטן, הוריו תמיד דיברו על ישראל, הבית של העם היהודי. לפני 7 שנים, כשהיה בן 21, דניאל סוף סוף נסע לשם בפעם הראשונה. It was the first time my father had ever been, only the second time my mother had ever been. And we experienced and explored the country together, and to this date, it's still my most memorable experience. מאז הוא כבר טייל בארץ 5 פעמים, מצפון ועד דרום. את התמונות מהחוויות הוא מראה לי בהתלהבות. אבל למרות הקשר החזק לארץ, דניאל מודאג. החלטות ממשלת נתניהו מהשנה האחרונה בעצם דוחות את דרך החיים שלו של יהודי רפורמי. מדיניות הממשלה בסוגיית הקונפליקט בין ישראל לפלסטינים, ביטול הרחבה השוויונית בכותל, חוק הגיור ואמירות קשות של פוליטיקאים ישראלים על יהדות אמריקה, כל אלה לא עוזרים לדניאל להרגיש שהוא או תפיסת היהדות שלו רצויים כאן. I would never join a club where women and men didn't have equal access to opportunity. Yet, a religion within the state would seem to suggest that I can't go to the wall with my mother or a friend who's converted by a non-orthodox rabbi's Judaism isn't legitimate. That makes me feel very uncomfortable. It makes me feel hurt, of course. דניאל לא לבד. קרוב ל-40% מיהודי ארצות הברית מגדירים את עצמם רפורמים, ובזמן האחרון הם מרגישים מבודדים. כמה מטרים מסנטרל פארק, בית כנסת אמנואל, בית הכנסת הגדול בעולם. כאן מתפללת בכל שבוע קהילה רפורמית גדולה. On a Shabbat, we'll have anywhere between 200 and maybe 600. Okay, so that's a lot. Yes, that's a good turnout. התנועה הרפורמית, מסביר הרב דיווידסון, היא בסך הכל ניסיון להביא את היהדות למאה ה-21. Reform Judaism represents a progressive expression of Jewish life, an effort to take that which is most essential in Jewish life, the rituals, the ideology, and make it meaningful in our world today. אהבת ישראל היא חלק מרכזי מזהותה של הקהילה הזאת, אבל הרב דיווידסון מספר שבחודשים האחרונים קשה לחלק מחברי הקהילה להתחבר למדינה. הם אמנם מבינים שאינם יכולים להשפיע על החלטות הממשלה, אבל כשבוטלה הרחבה השוויונית בכותל, הקהילה כאן הזדעזעה. I think a lot of us experienced a feeling of betrayal. My congregation and congregations like it do wonder why the Judaism that they cherish, that they find so meaningful, can't be recognized, not just for their own sake in Israel, but for the sake of all Jews in Israel. למרות התסכול, מנהיגי הקהילה הרפורמית לא מוכנים לוותר על הקשר עם ישראל. בחדר הזה, במשרד קק"ל בניו יורק, מתכנסת קבוצת סטודנטים לרבנות. בכל שבוע ארגון ארצה, הזרוע הציונית של התנועה הרפורמית, מארגנת מפגש על נושא ישראל, עניין שהפך להיות מורכב בעבורם. It's really hard, and sometimes I'm at a loss. I don't know what to do. You know, as a woman who's going to be a rabbi, there are many people in Israel who don't even believe in my career and in my passions. And so, you know, it feels continually offensive to be shut out of the conversation when I think the Reform Jewish movement has so much to offer Israel, and we try to do that in the best way we can. אבל את הרגשות האלה, אומר מדריך הקבוצה, הרב ג'וש ויינברג, אפשר להפוך לעשייה. אני רואה תפקידי לחבר את הקהילה הרפורמית האמריקאית לישראל, ולתגבר את הנוכחות הרפורמית ואת התנועה הרפורמית בישראל, וזו בעיניי הציונות שלי. אנחנו נחלמים על נשמתה של מדינת ישראל. כמו שהיהודים הרפורמים לומדים להתחבר לישראל, ויינברג מאמין שגם ישראל יכולה להרוויח מחיבור עם הקהילה הזו. הגיע הזמן, נתחיל לבנות יותר ויותר קהילות יהודיות שמוצאות ביטויים אחרים, פלורליסטיים. לא רק ליהודים בארצות הברית קשה עם הממסד הדתי בארץ. הצורך למצוא אלטרנטיבה למונופול הרבנות הראשית מביא דווקא הנה זוגות ישראלים רבים כדי להתחתן בטקס יהודי
אבל קצת אחר. אבל הריחוק שנוצר בין ישראל לקהילה הרפורמית לא מדיג רק את מי שנמצא בצד הזה של הקרע. קונסול ישראל בניו יורק, דני דיין, שנכנס לתפקידו בסוף 2016, מגדיר את עצמו לא רק שגריר ישראל בקהילה היהודית כאן, אלא גם שגריר יהודי ניו יורק כלפי ישראל. אני חושב שיש אי הכרה של יהדות ארצות הברית בציבור הישראלי, ואני אומר אי הכרה כדי לא להגיד חוסר עניין. מטריד אותי שהציבור הישראלי מתייחס לפעמים ליהודי ארצות הברית לא באופן מאוד שונה מאשר, אני יודע, למיעוט ההונגרי ברומניה. אנחנו שוכחים שאנחנו מדינת היהודים ושומרי אחינו אנחנו. התזכורת לקשר יעדו כל כך בין כאן לשם תלויה על הקיר במשרדו. דגל ישראל שחולץ מאסון התאומים ב-2001 ועיריית ניו יורק העניקה אותו לישראל. אז זה מה שאני רואה כל בוקר כשאני מגיע למשרד, ויש לזה כל כך הרבה משמעויות בשבילי וכל כך הרבה רמות, גם על הקשר בין ישראל לארצות הברית וגם על עמידות בפני טרור. סיפור הכותל וחוק הגיור ללא ספק העמיקו את הקרע, אבל השגריר מאמין שהמשברים האלו הם רק סימפטומים לבעיה קשה יותר. מצד אחד דברים שנשמעים בארץ על הרפורמים שהם פשוט מופרכים, אין להם שחר. מצד שני, כשהתנועה הרפורמית מוציאה בבוקר של הכרזת הנשיא טראמפ קריאה בעצם לא לעשות את הצעד של העברת השגרירות לירושלים, זה גם מראה על חוסר הבנה של הרפורמים את הציבור הישראלי. מה שזה אומר לי זה שאנחנו צריכים להשקיע הרבה יותר ממה שאנחנו משקיעים בהיכרות הדדית. בלב ההשקעה הזאת עומדת תוכנית תגלית, המביאה קבוצות צעירים יהודים לארץ בניסיון לחבר אותם למדינה. אבל בעבור ההיכרות בכיוון ההפוך, כמעט כלום לא קורה. למרות התסכול הרב, יהודי ארצות הברית מדגישים, הביקורת שלהם לא באה מכעס, אלא מאהבה ודאגה גדולה. All of us who love Israel, who consider Israel to be our spiritual home, and want the best for Israel, want Israel's government to make decisions that we believe are reflective of our values and Israel's own best interest. When push comes to shove, American Jews are going to support Israel. זה קרע שעלול להיות גורלי לשני הצדדים. ישראל חשובה ליהודי ארצות הברית, ויהודי ארצות הברית חשובים לישראל. אסור שרק אנחנו הישראלים נהיה ערבים לקיומה של ישראל, ורק יהודי ארצות הברית יהיו ערבים לקיומה של היהדות כאן. זה חייב להיות איקס כזה, שאנחנו דואגים לקיומה של היהדות כאן, והיהדות כאן דואגת לקיומה של מדינת ישראל. רגע, אתה יהודי? אני יהודי. אתה פוגע בי! אתה פוגע בי! כדי לתקן את מה שנשבר, שני הצדדים מסכימים, התקשורת חייבת להשתפר. במקרה הזה, מה שרחוק מהעיניים עדיין קרוב ללב.